אביב, דיברנו הרבה, בעיקר על ה-consumer facing side של מוצרי AI, אבל החלק השני זה שבאמת, וקצת הזכרנו זה בקטנה, שיש שינוי מהותי עמוק בכל ה-backend, בכל הצד של הפיתוח, של תהליכי עבודה בחברות. אני רוצה לדבר איתך על זה, ויש סיבה טובה מאוד שאני רוצה דווקא איתך, כי אינטואיט לא כל כך מכירים אולי בישראל, אבל זה חברת פינטק אמריקאית ענקית, 100 מיליון לקוחות, מפתחת פלטפורמה לניהול מוצרים פיננסיים. יש לכם הרבה היבטים בעבודה שלכם שהיה משתלב שם, ובואי קצת ספרי לנו באמת איך זה נראה. אז אני אגיד שהמון חברות והמון אנשים אומרים שהם עושים AI, אבל לא כולם מבינים עדיין ש-AI שווה ביג דאטה. כדי לייצר מודלים באמת איכותיים שיכולים לשרת 100 מיליון לקוחות בסקייל לאורך זמן, חייבים לדאוג שהדאטה בבקאנד, שעליו אנחנו מאמנים ומודדים את המודלים, יהיה סופר איכותי, סופר נקי וסופר קונסיסטנטי. אינטואיט היא חברה שעוד בראשית מהפכת ה-AI, לפני לא מעט שנים, עוד לפני שה-LLMים הגיחו לחיינו, חרתה על דגלה את הנושא של הכל חייב להיות data-driven, כלומר, הדאטה הוא המלך. בין אם זה בתהליך פיתוח חוויות המשתמש או המוצרים, בין אם זה במדידה של האימפקט של אותם מוצרים, ובין אם זה בהחלטה על איזה פיצ'ר נפתח עוד שנה. אז הדאטה הוא חלק מאוד מאוד אינטגרלי בעבודה של כל מפתח וכל מדען נתונים בחברה, ואני רוצה לתת כמה דוגמאות. אז נסיכות שלי עם קולגות בתעשייה, אני מבינה שמדעני נתונים רבים, וזה הרקע שגם אני מגיעה ממנו, מבלים את רוב היום שלהם בניקיון של הדאטה. בעצם הדאטה הוא מאוד מלוכלך ולא תמיד מתויג היטב, וזה כאמור הבסיס לאימון של אותם מודלים. באינטואיט יש פונקציות מרכזיות שדואגות לדאטה ווירהאוסס, בעצם לטבלאות בסדר גודל מאוד מאוד גדול, שמחזיקות את הדאטה בצורה שכל אחד יוכל לגשת ולהשתמש. אם אני למשל מנהלת מוצר ואני רוצה להחליט מה כדאי לי לפתח עוד שנה, מה כדאי לשים ברודמפ, אני יכולה ממש לגשת לאותו בסיס נתונים ופשוט לבדוק מהן הבעיות הכי אקוטיות. ובאותו בסיס נתונים גם מדען הנתונים ישתמש מחר כדי לאמן את המודל. אז יש פה בעצם גם קונסיסטנטיות וגם חיסכון גדול בזמן, כי כל אחד יכול לגשת לדאטה שנקרא clean data, הוא כבר מגיע ענקי ומאורגן ומסודר, וזה משהו מאוד מאוד מהותי ביכולת של אינטואיט לרוץ קדימה מהר. וכחלק מאותה ריצה קדימה מהר, אני יכולה לספר שאנחנו כבר עמוק בתוך מהפכת ה-LLMים, כולם מכירים את ChatGPT וקלוד, אינטואיט פיתחה מערכת הפעלה פנימית שנקראת GenOS, שבעצם מאפשרת לכל מפתח בחברה להטמיע את אותם LLMים בתוך כל מוצר. וכחלק מאותה מהפכת דאטה, אחד הפיצ'רים שבעיניי הם הכי חשובים באותה מערכת, היא יכולת אקספרימנטציה. אם אני היום מפתחת, מאוד קשה לחזות את האימפקט של אותו מוצר חדשני שמבוסס על LLM, על לקוח הקצה. LLMים זה דבר שהוא עדיין יחסית בחיתוליו, מאוד קשה לפעמים לדעת מה יעבוד ומה לא. אז אנחנו מאפשרים מערכת של A-B טסטינג, כלומר אני כמפתחת יכולה להחליט שאני סיימתי עם המוצר שלי, להכניס אותו ממש לפרודקשן על אחוז מאוד קטן של האוכלוסייה, ואחר כך לבצע ממש ניתוח סטטיסטי על אותו דאטה איכותי שנאגר, ולקבל החלטה האם להמשיך עם הרולאוט, או שאולי הניסוי לא הצליח. וזה בעצם מאפשר לאינטואיט להיות תאגיד אמריקאי ענק עם 100 מיליון לקוחות, שעובד עם דאטה איכותי בסקייל, אבל רץ די בקצב של סטארט-אפ בסופו של יום. אנחנו מוצאים היום מאות מודלים לפרודקשן בשנה.